יש שיעור ויש שקלול השידור. רגע, נראה מה נעשה פה. נעשה פה טיפ-טיפה של טיפ-טיפה. ערב זך ומבורך ומשובח ומוצלח לכל אלה שקצת נמצאים בלחצים, קודם כל להירגע, קחו איזה רגיעון כאילו נחכה שיעלו ויבואו כל השבוע טוב ומבורך בעזרת השם. טוב, אתם בטח התעוררתם, קיבלתם את ה רעיון, את ההתראות, את המופע הזיקוקים, וכל אלה שלא ערים ולא התעוררו ולא מתעוררים, כדאי שבאמת הגיע הזמן להתעורר. לכל אלה תעברו לערוץ, לפיק של מפתח הגאולה, פשוט אפשר לראות את התגובות. שיגור ושידור. אז עכשיו מי שפה פה, מי שלא פה פה, ומי שירצה יבוא אחר כך. אז קודם כל כמה עדכונים שנוכל להבין רגע מה התחזית, איפה אנחנו נמצאים, למה, כמה ואיך. תזכרו שכל המלחמות הן בסופו של דבר מלחמות רוחניות, ורק כתוב שהשם אומר לא בכוח כי הם ברוח. הניצחון יהיה ניצחון הרוח, וכל מה שמנסים להסב, להסיח את הדעת עם כל מה שהם כותבים, מראים, מנסים להגיד, אז קודם כל שתדעו, מי ששמע את השיעור האחרון מיום חמישי ליל שישי, אני אגע בנקודה מאוד מאוד חשובה. אתם יכולים ללמוד מתוך כל המערכות שאנחנו עוברים וחווים במשך השנים האחרונות, שהכל בנוי סביב איזשהו רעיון, שהרעיון הזה סובב כאילו להלחיץ, להפחיד, להחריד, לא יודע, לעבוד על התודעות, כל מה שאנחנו מכירים. אבל כשעם ישראל יהיה במצב תדיר של חרדה ופחד. עכשיו, מי שמקשיב לשידורים פה במשך השנים, מי שנמצא איתנו, יודע דבר אחד, שהכל פה מתוכנן. ואם הכל מתוכנן, זאת אומרת לפרטי פרטיו, אז מה אתם נלחצים? מה יש פה? הרי אם אני ידעתי להגיד מראש שכך וכך הולך להיות, אז זאת אומרת, אנחנו רק קראנו את התכנון שלהם, לא? כל הסיפור הזה. אז זאת אומרת, אבל מה התכנון? מה התוכנית ומה הרעיון? הרעיון אומר ככה, הם רוצים אנשים בתדר של פחד. ברגע שאתה נמצא בלחץ, בחרדה, באיזשהו זה, כתבמים, הולכים להגיע, טילים, טילי שיוט, טילי סבתא שלהם, אתה כבר עוד מעט הזקות, עוד מעט צלצולים. זאת אומרת, כל אלה ביחד יוצרים תדר של פחד. ובטח ובטח של הזקות, של רק התדר של ההזקה, הוא מלחיץ בני אדם. מיוחד ילדים, מיוחד נשים, במיוחד מבוגרים. עכשיו, אם תיקחו את כל אלה שחרדה, כן, אז אם תיקחו את כל הדברים האלה ביחד, אז תבינו שבעצם יש פה מטרה. המטרה היא בעצם, תראו, בואו תראו, ואני אלך איתכם לפי הסדר, וככה תבינו, היה פרצה לתודעה מלחמה מאוד מאוד משונה. אני לא מדבר על מלחמות עכשיו ששת הימים וכל אלה, ואז אני מדבר עכשיו על המלחמה המשונה, שבעצם לקראת ליל הסדר, אז יש את הסדר שהם חושבים שהוא הסדר.
אז יש ליל סדר החולני החדש. אז אני רק, הפריצה לתודעה של מלחמה משונה, הייתה מלחמה שקראו לה מלחמת המפרץ. שימו לב לכמה כללים בתוך המערכת שעובדת על אנשים, אנשים ויחד איתה, אם אתה תצליח רגע לקלוט, אז תבינו שהעסק הזה הוא די מבוים, ויש פה יד מכוונת, ומי שעומד מאחורי כל הדברים האלה. אז אחד הדברים הראשונים שנמצאים פה, זה אותה מלחמת המפרץ. במלחמת המפרץ, מה אמרו לך? תקשיבו אותו. מי שזוכר, זה מי שחי באותה תקופה, מבין שזה סוג של החדרה לתודעה, הם כבר, אני רק אגיב לדקה, הם כבר מדברים על זה, כבר בריש גלי, שהרי הביוב, מרגע שנכנס לשלטון, מי שזוכר, האיום האיראני, האיום האיראני, אז בשביל שתהיה לו קבלה על מה שהוא אמר לפני 20-30 שנה, שלחו את האיראנים אתמול בבוקר, היום בבוקר, אבל לפי תוכנית. מי ששכח אולי, שלא מבין קצת את המערכת, שראש, הצליחו להחדיר סוכן שהוא ראש ממשלה, זאת אומרת, סוכן ביון שהוא מחזיק תואר ראש ממשלה. זאת אומרת, מי שלא הבין רגע שהביוב הוא סוכן ששייך לסדר החולני החדש, שזה מדור ב-CIA, ויחד איתו מי שכביכול האופוזיציה, מוחמד ברח, זה שני אלה, שניהם סוכנים, אז מי שלא הבין את זה, שיתעורר על עצמו. וכל השאר שנמצאים מתחת, בקיצור, שיבין רגע מה הולך. אני רגע חוזר רגע, פשוט שתבינו איך עובדים על התודעה ואיך זה נעשה. אז גם במלחמת המפרץ, לא היה עוד אינטרנט כמו היום, או לא היה את בטח שלא היו טלפונים, אז רק שימו לב מה היה, ולפי הכללים האלה אתם תבינו גם את התרחישים של היום. במלחמת המפרץ אמרו לך ככה, תשמע, יש מלחמה. מי האויב? אחד שהתעורר, סדאם חוסיין, נמצא ב... ואמריקה אומרת לראש הממשלה, אסור לך להתערב. אסור לך, זאת אומרת, אתה תחטוף טילים, אבל לא כדאי שתתערב. זאת אומרת, איסור להתערב, הסבירו לציבור, אם תתערב, אז זה יבצור מלחמה אזורית וסיפורים. בקיצור, אחר דברת הרגילה, אבל קודם כל, זה עובדה שיש מלחמה שאסור לך להגיב, אז זה כבר מתחיל ליצור סימן בתודעה, שעכשיו, המלחמה הזאת היא עובדת על אותו רעיון של בידוד, בידוד בנפש, בידוד חברתי, בידוד חרדתי, בידוד שבעצם מעמיד אותך, זה יש לרבי נחמן התבודדות, אבל פה הוא עושה לך להתבודד עם הפחד. להתבודד, לא להתמודד, להתבודד עם הפחד. צעידו אותך בקופסת קרטון מרובעת, עם מסכה מפחידה כזאת, ומזרק. הכינו אותך לבאות. כן. אז ישבו בחדר אטום, התחילו הזקות. עכשיו חכו. אמרו להם, תשמעו, אם יבוא טיל, אז אתם תקנו סלוטאפ, צלוטאפ. תקנו ותתחילו להדביק, ואנשים כמו טוקים אכלו את החרטה הזאת. והדביקו את כל המרפסות, את כל החלונות שלהם, בכל מקום. תגידו, מה יעזור צלוטאפ, אפילו מול כדור של אקדח? ובטח ובטח על טיל סקאד או על איזשהו טיל. זאת אומרת שכל זה כבר היה להכניס את האנשים לחרדה. והחרדה היא שאתה יושב עם המסכה הזאת, ואתה יושב בחדר צפוף, עם צלוטייפים, שומע הזקות שלא נגמרות, ושומע אחרי זה טבומים, איפה שנפלו. זאת אומרת, החרדה עברה שלב.
אז תגיד, מה, לא נפלו? אמרו לה, אבל לא במוח, הם יושבים שם בתוך החדר, שהטיל הוא טיל כימי. הרי אמרו להם, זה טילים כימיים, זה לא, כי למה? נתנו לך מזרק, נתנו לך כזה מין משאף עם פילטר, שאתה לא תחנק. זאת אומרת, ואסור לך להגיב, יענו לצבא, אסור להגיב. זאת אומרת, שב בחדר האטום, בחדר הסתום, ומי שישב בפנים עם המסכה עוד יותר סתום, ובקיצור, משם זה מתחיל. מי שקלט כבר אז, לפחות אני הייתי, אני מדבר איתו 20 ומשהו שנה אחורה, כמעט 30, אני הבנתי מהר מאוד שזה בלוף. ואז גם כן עליתי על הגג, הייתי עם משקפת. קודם כל. ועליתי על הגג וראיתי איפה הטילים באמת נפלו, באותה אתגרתי והאזורים שבדיוק נפלו שם. ורצתי, לא משנה, אז חשבתי שאפשר באמת, כן. אז ממה אנשים מתו? כל אלה שמתו במלחמת המפרץ, מתו מפחד. או ששכחו את הפילטר, אמרו, אנחנו נחנקים, אז בטח אין ברירה, זה מה... היה פקק לפילטר הזה, שאם אתה לא הורדת אותו, לא יכולת לנשום בתוך המסכה הזאת. בקיצור, אז, אבל כל זה עבד על הכנסה לתודעה של אנשים שהיום הם מבוגרים יותר, ואז הם, היום הם מקבלים את זה אם הם עדיין נמצאים בתדר הזה של חשש ופחד, אז כולם נמצאים בתוך תדר לא טוב, לא חיובי. זה היה המזרק של האטרופין, שאנשים תקעו לעצמם, קראו שהם לא נושמים, בגלל שהפילטר סתום, תקעו לעצמם את המזרק. המזרק, תזכרו שזה שן הנחש, ואיתו הם בעצם פועלים. אז מי שזוכר את התקופה הזאת, אז אנשים או מתו מפחד, או שהם רצו כל כך מהר למקלט, היה אחד מרמת חן שרץ, ובדרך התגלגל, ונפח את נשמתו מפחד. וכל השאר, הרגילו את האנשים כמו שזה, לזרקי הזה, אמרו להם, תראו, יש מזרק. עכשיו, השלב, זאת אומרת, פה הכניסו את החרדה. עכשיו, הבדיחה עם הצלוטאפ, שקודם כתב אריה, הבדיחה, בואו תבינו רגע, אם נופל טיל אמיתי, אמרתי את זה כבר כמה פעמים, רק תפנימו ותבינו, אם באמת נופל חס וחלילה שיפול בעזה, שיפול איפה שצריך, 4 או 5 רחובות, תשים 1,000 צלוטפים, 1,000 דבקים. העדף של הטיל, לא המרעום, לא הפיצוץ. העדף, שהוא מגיע במהירות צי והוא נתקע במשהו, הוא יוצר עדף. העדף זה גם מהגלי קול, הגלי קול שעוברים בעוצמות כאלה חזקות, הם יעיפו את כל החלונות, את כל התריסים, את כל מה שקרוב לאזור הפיצוץ של טיל. זאת אומרת, אין לך סיכוי, ועכשיו אני אומר לכל אלה, ופה הזרה מאוד חשובה. פיקוד העורף זה אותיות פיקוד פרעו, מי שעוד לא הבין. אז העורף שייך לפרעו היום. מואז, אז גם היום. והוא ממש לא רוצה שתחיה. זאת אומרת, הוא רוצה שתלחץ, הוא רוצה שתהיה בחרדה, הוא רוצה שתהיה ברעדה, שתהיה בתדר של פחד תמידי, שכל הזמן תחשוב, הולכים להרוג אותך חס וחלילה. עכשיו תבינו, גם בוא נניח לתסריט של 500 כתבמים, חס וחלילה, הנקודות שכתבם יעשה בהם נזק או טילים, יהיו ב-500 מקומות אם חס וחלילה לא יורטו או לגעו. זאת אומרת ש-500 מקומות, ואם חס וחלילה עם אוכלוסייה יחסית דלילה של כמה עשרות אנשים, זאת אומרת זה כלום לעומת מה שמתים מהזרקיה כל יום או כל שבוע בבתי המחלות. הרי כל הפעולה פה זה הסחת דעת,
שלא תבין שאנשים מתים מהזריקה, מהתוצאה שלה, אלא מתוך כל הבלגן שקורה היום, אז אתה מתעלם מזה, בינתיים אפשר לחסל חופשי בתאונות דרכים ובכל מקום. אז אני חוזר עם 500 טילים, יפלו. אז לכל כדור יש כתובת, מה אתה פוחד, מה את פוחדת? אתה מאמין באלוהים? עלית להר ציון, אתה שומר שבת? אין לך מה לפחד, יש לך הבטחה, אתם קוראים פה תהילים, מה יש לכם לפחד? הרי אומר לך בפירוש, גם בתהילים שאתה קורא, את קוראת, את מחזיקה, אתם קוראים, אתה קורא, אז תשים לב רגע למילים, גם אם אלך, זאת אומרת, מי אלך? אתה, אני, הוא, הוא. גם אם אלך בגיא צל מוות, לא יירא רע, כי אתה עמדי. זאת אומרת, יפול מצדך אלף ובבה מימיניך אליך אלייך לא ייגש. מה אתה מפחד? תרגע. הפחד, תהפכו אותו לדחף. זה אותיות שאתה במקום לפחד תדחוף את האמת. עכשיו, הכל זה הצגה, הכל זה הסחת דעת. הכל זה הסחת דעת. אז נגיד נפלו 500 כטב"מים, חס וחלילה ייפול על הראש של חומייני ושל כל היצורים האלה בחיזבאללה. לא ייפול, אבל 500? אז זאת אומרת, בוא נגיד כמה נפגעים יש. עכשיו, בוא עכשיו תשדרגו כמו שאלה, מקוון לבסיסים צבאיים, לקור האטומי בדימונה. זאת אומרת, הקור האטומי בדימונה התרגש מאיזה כטב"ם? מה זה? הרי הוא בנוי מאות מטרים מתחת האדמה עם בטונים כאלה גדולים, לפי הרעיון של שמירה של קור אטומי ששייך לתקופה האחרונה. זאת אומרת, והוא בטח ובטח נחשב ומוגן עם מערכות נונטט ומערכות שפועלות והכי מתקדמות בעולם, אלא אם כן מישהו חיבה אותם, כמו שהוא חיבה את התצפיתניות, כמו שהוא חיבה את כל מה שקרה, את המודיעין, כמו שהרמטכ"ל, כמו שכל אלה הלכו לנפוש באילת. זאת אומרת, היום יש להם יותר בעיה, כי הם היום יותר תחת פיקוח של לפחות הציבור, ולפחות ציבור כמונו, שבעצם נמצא ברשתות החברתיות, ומצביע הרמטכ"ל, ראש הממשלה, ראש המודיעין. כולכם מכרתם אותנו, כולכם סוכנים של העמלק. זאת אומרת, האויב שלך הוא בכלל לא איראן. האויב שלך זה הסדר החולני שמפעיל את ראש הממשלה, את השלטון, וכל אלה דואגים שאתה תפחד, אבל מעל כולם נמצא בורא עולם. וגם הוא רוצה קצת שתתרגש. הוא לא רוצה שתתרגש שהיא תיפגע, אין לו עם אחר. אז עכשיו, הדבר היחידי שאתה יכול לעשות בתוך החיים האלה, זה קודם כל להבין שבתוך הביוב, בתוך הרמטכ"ל, בתוך אלה נכנסו שליחיו של בורא עולם. זה כבר לא הביוב, זה לא הנשמה שלו. זה כבר בורא עולם לקח את המושכות. כי עכשיו אמור להתחיל, וזה מצוין שזה מתחיל ככה. למה? כי אנחנו יודעים שהתרחישים של הנבואות מתממשות בערך מצאת סוכות, מי שהקשיב לשידורים שדיברנו וחזינו את מה שקורה, שמצאת סוכות יגיע לניסן, יגיע לליל הסדר, משם יזלוג לראשי חודשים, הכל בתקופות של 14. עכשיו, בתקופה של כרגע, עם ישראל אין לכם מה לפחד, כי אתם מוגנים מתוך רק הזמן והתזמון. למה אתם מוגנים? כי בחודש ניסן זה חודש הגאולה. בחודש הזה גם ישב מישהו לפני 2,200-300 שנה באותה פרס, בעיר שושן, ישב ותכנן להשמיד את כולם. זאת אומרת, כרגע ממש, בשעות האלה, בימים האלה, בתקופה הזאת, בגלל ש פוזיציית הזמן
היא בעצם מקבילה לאותו זמן, אז גם כרגע לאוכרי ישראל יש רעיון, אבל זה לא באיראן, שתבינו, זה פה בארץ. מי ש... בואו שתבינו רגע, אם אתם חושבים לרגע שיש לכם אויב וקוראים לו איראן וסעודיה וכל אלה, אל תתבלבלו. זה הכל הסדר החולני החדש. זה הוא שמארגן את הכל בתוכנית סדורה של שנים לפני. לכו תחפשו בסימפסונים ותראו אולי איך הוא יראה לכם מה הולך להיות. זאת אומרת, הם כותבים את הכל בספרים, בסדרות ילדים, הם כותבים בדיוק מה שהולך להיות. עכשיו תראו, זה, עכשיו, מה, אבל מה קורה פה? להם יש את הרצון הפנימי לבצע את התוכנית. לקדוש ברוך הוא, יש תוכניות משלו. ונקודת המבחן היא בעצם לבחון אותנו. לבחון אותנו אם אנחנו מפחדים, מתייראים, חרדים, לוקחים את עצמנו לאיזשהו נקודת פחד וחיל ורעדה. אתם צריכים להבין, אנחנו צריכים להבין, כל אחד לעצמו, בתוך עצמו. צאו מהפחד, הפחד משתק. וגם כמו שאמרתי קודם, אם יהיו 500 או 1,000 כאלה, זה כלום. זה כלום עם שום דבר. מי שראה פעם כתבם, זה משהו בגודל של מטר, והנזק שהוא יכול לעשות, זה לא כזה קריטי, אלא ברדיוס קטן. ולכן, זה שום דבר. אבל הרתעתית, פסיכולוגית, לאנשים שעכשיו ישבו בממד וירדו להם הביציות ויחפשו מזרק או מסכה או במשהו להישען בו חוץ מבורא עולם, זאת אומרת כל אלה, התדר שלהם הוא בעצם מצחיק את האלה מהסדר החולני, כמו שהם צוחקים עלינו כבר במשך כמה שנים טובות, שהעם הזה הולך ומדרדר לתוך פחדים ולתוך מצב של אי הבנה בכלל איפה הוא נמצא. הרי אם אתה ראית עכשיו את המלחמה האחרונה, זאת שגבתה מחיר דמים עצום, אבל היא בעצם נתנה לך תמונה מאוד מאוד ברורה, שבה אתה קולט ורואה, אתה אומר, רגע, שמחתי על צדיקי למד, ברגע האמת הוא לא היה שווה כלום. שמחתי על האלופים, ברגע האמת הם נפשו באילת, סמכתי על ראש הממשלה, הוא נפש בצפון. כאילו מותר להרוג. אם אתם מבינים את גודל הנס שהיה שם, אז הנס הוא עצום. למה הנס הוא עצום? כי הם תכננו עשרות אלפים, והם יכלו, הקטע שהם יכלו, כי כשאין צבא ששומר עליך, RPG כזה, או כל הכמויות נשק ותחמושת שהייתה בהם, לכל האלפים האלה שחדרו לפה, דרך המנהרות, דרך כל מה שנכנסו, שזה כשאין פה שום יכולת תגובה, כי כל הצבא שותק, וככה חוסלו עד הרגע הזה. יש פה, החיסולים הם לא רק בזה שהחייל מת, ולא שהוא חטוף, גם כשהוא פצוע בלי רגל הוא כבר לא חייל. דיללו לך פה את הצבא, שהפצועים חיילים קרביים, עזבו את המאות הרוגים של הצבא, שהם כולם לוחמים, הם דלדלו לך את יכולת הצבאית שלך, וזה קורה כל רגע. זאת אומרת, כל יום יש הרוגים, כל יום יש פצועים. זאת אומרת, אלו שמתים, הם יותר מ-1,000 כתבמים שעכשיו יזרקו עליך פה בכל האזור, אז מה אתה מפחד? וגם סטטיסטית, אם יש פה 10 מיליון איש, 10 מיליון איש, מה יקרה לכם אם יהיו 1,000 כתבמים? שום דבר בתכלס. אבל הלחץ, החרדה, הפחד, הדיבור, החוסר שינה, האזעקות, המופע זיקוקים, כל אלה ילחיצו את האנשים. אתם מבינים שזה הצגה? הצגה שעובדת על תודעה, ומעל כולם עומד הבמאי הגדול. זאת אומרת שהוא מניח להם לעשות לנו את ההצגה הזאת, והוא רוצה לדעת איפה את או אתה מונחים.
זה כל מה שהוא רוצה לדעת, בפחד או בתהילים. אם יש תהילים, אתה תהיה בתהילים. אם יש את כל האזעקות האלה, תשים מוזיקה. עכשיו אני אומר לכולם, בכל מקרה, אל תיכנסו לממדים. מי שגר בבניינים גבוהים, תלכו לחדר המדרגות, הוא הרבה הרבה יותר בטוח. גם נגד טילים, אם חס וחלילה באמת יהיו, כי הם יהיו חייבים לעשות איזשהו סוג של רושם. והדבר השני, זה הכתב"מים. זאת אומרת, הם נכנסים ומתקיפים מטרה שהיא לידם, יש להם מצלמה, מפעיל רואה, והוא פשוט לוחץ על כפתור. זאת אומרת, אז לממד לא יהיה בדיוק הרבה כוח, אם יוחד שצבורים בו הרבה אנשים. זאת אומרת, מה שכן לעשות, עדיף מקלט, ברור. כמה שאתה יותר מתחת האדמה, אם אתה גר בבניינים חדשים, אז המקום הכי בטוח זה חדר המדרגות. חדר המדרגות הוא מקום בטוח, והמקלט הוא עוד יותר בטוח. זאת אומרת, אם אתה לא צריך לרדת 20 קומות, אז חדר המדרגות הוא פשוט מוקף בבטונים, הוא במרכז הבניין, וכל מה שיכול להיפגע זה מסביב, כולל הממד, ולכן עדיף, מבחינה בטיחות אמיתית, להיות בחדר מדרגות. בכל הבניינים אגב. עכשיו, אבל הכי טוב זה לרדת מתחת האדמה, יש לכם חניון, שתי קומות, קומה, תרדו כמה שיותר למטה, ושם, תבינו, זה לא מדובר פה כרגע על... יש פה תעצומה של פחד ושל יחסי ציבור שיכולים להפעיל מנגנונים עולמיים. זאת אומרת שזה לא, כי מבחינתם התרחיש שהפרסים, איראן, שזה ארץ ענקית, פתאום יורה על ישראל כביכול בלי שום סיבה. מה, אתה הולך להתקיף 10 מיליון על זה שהרגו לך 2 אנשים? זה לא שם. זה... כמו שאמרנו, תוכנית מדויקת ותהליך שלשם הוא מוביל. עכשיו, גג רעפים הוא, זאת אומרת, אם אין לכם מקלט שם, אז כדאי לי, אז באמת, המקום היחידי שבטוח זה ממד. זאת אומרת, כאילו, מבחינת הרעיון, אם אין לך מקלט ויש רק ממד, אז כמובן שתהיה בממד. אבל אם אתה בקומת קרקע או בקומות כאלה, זה פחות, כי הרעיון שגם אם הם יפעילו דבר כזה על באמת, אז זה בטח לא יהיה מקוון לבית עם רעפים. הם יעדיפו איזה בניין שיעשה להם הרבה רעש בעולם. אז לכן, בוא לא נהיה שם, וכמו שאמרנו קודם, אל תפחדו מכלום, מופע זיקוקים כרגע פועל, מפעיל, יותר, כל הכל נמצא בתוך הוואטסאפים, בתוך הפיסטוקים, הכל נמצא תודעתית, עובדים לכם על הראש. עכשיו זה, עכשיו איך תראה, הוא כותב לך 99% מהכתב"מים הושמדו על ידי הבריטים, האמריקאים, החות'ים, השמות'ים, אני צוחק, אני אומר כאילו, אז אם 99 עוד לא הגיעו לפה, הושמדו בדרך, בירדן וכאלה, אז זאת אומרת, שמישהו עושה לנו את העבודה במרכאות, נכון? קדוש ברוך הוא שומר, אתה רואה, חרבם תבוא בליבם, וקשתותם תשברנה, ואצלהם זה קרה, חרבם תבוא בליבם. אז עכשיו מבינים שכל הסיפור הזה, קצת גם מבחינת ההרתעה וההפחדה, היא באיזשהו מקום נמצאת. עכשיו, מה יקרה? עוד נגיד שעה, כמו שהם מאיימים, יהיה הזקה. יכול להיות עוד דקה, אבל בוא נגיד, בטווח שהם מאיימים, שעה, שעתיים, תהיה הזקה. ואז אם תהיה הזקה, היא תהיה לא דקה. זה לא כמו הזיקוקים הקודמים. הם הכינו אותך מראש, שהזקה תיקח לפחות 10 דקות. פיקוד פרעו. זאת אומרת, אומר לך, 10 דקות. זאת אומרת, 10 דקות של לחץ בלתי פוסק. ובומים יהיו לך בלי סוף. זאת אומרת, אתה תשמע בומים בלי סוף. מה פגע, מה לא פגע, הרוב זה זיקוקים, אבל איזה אולי אחד, אם זה אמיתי, אז הוא יפגע במשהו. זאת אומרת, שאם חס וחלילה
השם לא שומר על אותו מקום, ואנחנו מתפללים שזה יקרה בשטחים פתוחים, בשלב הזה לפחות. כי מה שקורה פה, אתה חייב, אנשים, אני בטוח, הם יתחזקו בעוד שלב באמונה, כי הקדוש ברוך הוא אומר, תראו, שואלים אותו, כאילו, איך תדע שעם ישראל יעשה תשובה? הוא אומר להם, תראו מה הפטנט, אני שם עליהם מלך, גזרותיו קשות כשל אמן. המלך הזה כבר נמצא פה. ואז חוזרים, עושים תשובה. כמו שחזרו בתשובה בתקופה של אמן. אז זאת אומרת, הכל מוחזק בתשובה. ואין לי ספק שכולם יעשו תשובה. זאת אומרת, תראו, יש פה כמה סוגים שדורכים על ארץ ישראל. יש פה ישמעאלים, יש פה אדומיים, יש פה עמלק, יש פה ערב רב, ויש עוד כמה נספחים של פלשת, של... אבל כל אלה לא שייכים לארץ ישראל. זאת אומרת, אם תהיה פגיעה הגדולה ושל אלפי אנשים, אז תדעו לכם, הם לא שייכים לעם ישראל. הבטחה אלוקית. הם לא שייכים. עכשיו, וראיתם, מי שראה, אפילו בדרום, בכמה עשרות בתים שהותקפו נס אחרי נס, ראיתם את זה בגלוי. אז זאת אומרת, ראיתם שהקדוש ברוך הוא זה שפה. אישה שלא החזיקה תהילים בחיים שלה, מצאה ספר של חב"ד, נכנסה לארון, מתפללת ומדברת עם בורא עולם, לא קרה לה כלום. עוד אנשים שחזרו בתשובה, אומרים, מדלגים על הבית שלהם, נשארו בבית, הם לא ידעו, כי אמרו, אלה בשבתות לא בבית, ככה היה כתוב במפה, כי הם שמרו שבת. יש לי פה עשרות סיפורים לספר על הסוכות שלא נשרפו, בית שלם נשרף, מקום שהכל נשרף, הסוכה עומדת, תפילים לא נשרפות, ספרי קודש לא נשרפים, הכל שרוף. עכשיו, מי שלא רוצה לראות את זה בעיניים, הוא לא עיוור. הוא גם לא אטום, כי לא יכול להיות, אלא הוא לא שייך אלינו. זאת אומרת, אם אתה לא רוצה לראות, אז אתה, ליבו לא נמס בקרבו, אז הוא ימס מסיבה אחרת. אז לכן גם אלה שילכו מאיתנו, אל תפחדו ואל תצטערו. למה? כי בתוך ההליך הזה, שאנחנו עכשיו הולכים לחוות, אני לא אומר שזה כרגע, אבל אני רק אומר, יש לנו, לפי כל הנביאים, לפי יחזקאל, לפי זכריה, צפניה, כל הנביאים נגעו, והגמרא נגעה בתקופה. היא לא אמרה תאריך, כי אין תאריך. אבל כל הסימנים אומרים שזה בערך בתקופה הזאת. אז אם זה בערך בתקופה הזאת, שמתחיל בסוכות, כי זה היה חייב להתחיל בסוכות, אנחנו אמרנו שזה יתחיל בסוכות, התחיל בסוכות, והנה נמשך לפסח. זה בדיוק הזמנים שלפני החג, אלו בדיוק מי, מה שנקרא, את שמחת תורה, הושענא רבה, עד ליל הסדר, משהו חייב להיות. ולשמחתי, הדברים האלה קורים, גם לשמחתכם. כי למה? כי אם אתה מבין שזה הליך אלוקי, אז תתגבר, אתה רק צריך, או את רק צריכה, או חייבים היום להתחבר בצד הרוחני. אין לך על מי להישען. אתה שמת לב, נכון? אין כבר צדיק ילמד, אתה מתקשר למשטרה, תבואו, גנבים לי, פורצים לי, הם לא באים. אז אין שר המשטרה, אין בן גביר, אין כלום. יש רק אחד יחיד ומיוחד, נמצא בתוכך, כי אתה חלק אלוקא ממעל. ואם אתה עוד לא הבנת, תבין את זה עכשיו. ואתה פונה למי שבתוכך, אבא, אני, כמו שאומר חזקיה המלך, אני עשיתי את שלי. עכשיו אתה תעשה את שלך. זאת אומרת, אתה, אם אתה עשית את שלך, אתה יודע. אתה שומר שבת, אתה שומר כשרות, אתה עולה להר ציון, אתה נותן צדקות, אתה תורם, אתה עוזר, אתה בא, אתה עושה דברים שאתה יודע שהם פעולה רוחנית, אתה מוגן בכל הפלדלת שיש בעולם, אתה מוגן על ידי בורא עולם. אל תטיל ספק לרגע. אבל אם יש לך ספקות,
ויש לך, לא עשית את כל הדברים האלה, תעשה כרגע, תעשי כרגע, צניעות, תקחי על עצמך עוד צניעות, בלי כעסים, תקשיבו טוב, הכעס הוא הדבר, הצרה הכי גדולה, במיוחד בחודשים האלה. עזבי עכשיו את כל הטיפות, מי שבחרדה אין לו אמונה, שירה יקרה. אם מישהו נמצא בחרדה, הוא איבד את האמונה, וזה המלחמה הפנימית שלו עם עצמו, לא רס איור ולא תעלולה ולא פעלולה שום דבר. תהילים, כשאתה קורא, בוא תבינו, כל החרדות באות מחוסר אמונה. למה הן באות מחוסר אמונה? אם אתה מבין שבן אדם בסופו של תהליך, לפחות בחיים שאנחנו חיים בהם, הוא בסופו של דבר, אחרי חטא האדם הראשון, התקלל ואז נגזרה עליו ביתה. זאת אומרת, מתים פה כל יום מתאונות דרכים, מזריקות, מחיידק טורף, מתאונות עבודה, מבתי המחלות. זאת אומרת, מה, ממה אתה מתרגש? המוות נמצא תמיד לידך. וגם אתה יודע שגם אתה בעצמך, לפי הסכמה הזאת של דרך החיים, הסוף זה למות. אז מה אתה מתרגש? שיקדימו לך את זה? אז מה אתה חרד? הרי כל מה שהוא עושה, עושה לטובה. אם אתה לא מבין ולא התחברת אליו שכל מה שהוא עושה, עושה לטובה, לטובה זה לעתיד, זה לא אומר שעכשיו זה טוב. אבל כשיש לך או לך, או לך אמונה, מה זה רסקי ומה זה השטויות האלה? מה אתם בכלל, עצם העובדה שאתה או את נמצאים בחרדה, זה אומר 10 דברים. הצליחו לעבוד עליך בעיניים. 1, 2, אתה לא מאמין בבורא העולם, אתה לא מאמין. כי אם אתה יודע או את יודעת שיש מי ששומר עליך, והוא שומר, מי אמר לך שמחר בבוקר תקום, תתעורר? הרי זה הוא עורר אותך. זאת אומרת, ממה אתה חושש או את חוששת? ממה יש לחשוש? תורידו כבר את החרדות האלה. זה הדבר השלישי שזה מראה, שאנשים צמודים למסכים. ברגע שאתה צמוד למסך, אתה לא מודע, אבל אתה מאופנת. ההיפנוזה הזאת אומרת לך, תהיה בחרדה. תתחיל להזיע באצבעות הקטנות של הרגליים. תתחיל להיכנס לויברציות כל פעם שאתה שומע חדשות. כל רגע שאתה שומע, תתחיל לראות שיברדו לך הביציות, הביצים והחלמונים והחרדתיים. כל אלה צריכים לבוא לך בגלל זה שאתה הנחת את הבורא בצד. ממה יש לך לפחד? לא יראה רע כי אתה עמדי. אם את או אתה מחזיק תהילים, אז ממה אתה מפחד? הרי זה לא עניין של, אז רוצים לקחת אותך עם קצת יותר אקשן? אז יקחו אותך, הקדוש ברוך הוא לא צריך להפחיד אותך עם אזעקות. הוא רוצה לקחת אותך, אין לו שום בעיה לחוות לך את השלטר באלפית שנייה. אין לו בעיה. אז ממה אתה מפחד? ממה את חוששת? אין ממה לחשוש. אין ממה לחשוש. להפך. בואי תהיה גיבורה. בוא תהיה גיבור. מה זה גיבור? גיבור לפי חז"ל זה מישהו אחד בלבד, לא אחד שיש לו כנפיים, לא סופרמן שעף בין המגדלים, זה לא גיבור. זה לא אחד שנותן בומבות, זה לא ברוסלי, זה לא אחד שמחזיק איזשהו רובה ורוקי בלבוע, או כל ה... חרטות של ההוליווד. הגיבור שחזל אומרים מי הוא הגיבור, כנל גיבורה, הכובש את יצרו. אם כבשת את יצר הגאווה, את יצר הפחד, את יצר החרדה, את יצר הבעלה, את יצר התאווה, את כל היצרים השליליים, כל הכובש את יצרו, הוא גיבור העולם, הוא הסופרמן של העולם, הוא אשת העולם, היא ניצחה את הכל. זהו הגיבור.
אתה רוצה להיות גיבור, את רוצה להיות גיבורה, תכבשו את היצר. היצר זה משהו שנמצא אצלך או אצלך בפנים. לכן צריכים להבין, הדברים חייבים להיות ברורים. לא הזקות, לא הפיצוצים, לא התאורה בשמיים, לא החדשות, לא כל המבודדים והמבהילים למינם. אלו לא יוכלו לך. לא יוכלו אם אתה מתעלם מהם. זה הניצחון האמיתי. אתה רוצה לנצח? אתה רוצה לנצח? אם יש לנו עסק, יש רשות שנייה? מישהו חושב שיש איראן? יש סוריה? יש מחבלים בעזה? לא! זה הולוגרמות. הם כולם שלוחים של בורא עולם. עומד משה רבנו עם מטה, כול חתיכת קרש. אומר לו הבורא, מה יש לך ביד? הוא אומר לו, מטה, אומר לי קרש. אומר לו, בוא אני אעשה לך, אני רוצה להראות לך רגע תעלול. זרוק את הקרש, זורק את הקרש, בא לו וחד נחש, וינוס מפניו. זה בדיוק מה שקורה לכולם. שכחת שזה קרש? שכחת שזה בורא עולם שהופך את הקרש לנחש? אז זאת אומרת, ממה אתה בורח? הוא שואל אותו, מה אתה בורח? לך אחוז בזנבו. הרעיון שעומד פה זה שבורא עולם עושה לך את הכל. וכל הנחש המפחיד הזה, זה סך הכל תעלול של בורא עולם. אם אתה רוצה להפסיק לפחד, לך אחוז בזנבו. בקצה שלו, ואתה כבר חוזר להיות מטה, כי מטה זה לא רק קרש, אלא מטה שמאל, ימין, למעלה, למטה, זה אתה מחליט לאן זה הולך. אז אם אתה עכשיו קורא את החדשות, לוקח את כל מה שכתוב שם, בואו נקרא מה הם כותבים פה. תודה, תודה, אני נראה. הדברים האלה שאתם צריכים להבין, העסק שלנו לא עם דרום קוריאה ולא צפון קוריאה ולא סין, העסק שלך הוא איתו למעלה בלבד. והוא זה שבוחן אותך שלב הבא, עוד מבחן ועוד מבחן. מה אתה מתרגש ממטוסים? ממה אתה מתרגש? הרי עכשיו תחשוב אתה בבחינת מעבר, שלום כיתה א', עכשיו אתה הולך לעבור לקורס, לא יודע למה, לקבל תעודת רב חובל, לקבל תעודה של משהו בכיר. אתה עובר מבחן, אז מה קורה לך במבחן? תגיע למבחן מוכן. אם אתה מגיע מוכן, מגיע מוכנה, צלחת את המבחן. אבל אם אתה עכשיו יושב בפחדים, אני לא יעבור, כן יעבור, כן יגנו לי, לא יעשו לי, כן יעבור, אתה נכנס לתוך השטויות שהם כותבים לך. איך הם מתחילים? עכשיו, הם לא עובדים היום החדשות, שתבינו. כל אחד ממכם, אני בטוח, מחובר לפחות ל-14 קבוצות וואטסאפ. מתוכם קבוצות חדשות מאוד מיוחדות. חדשות זה אותיות תחשוד. וכל אלו נמצאים תחת כפיפה אחת של אותה רשות שהיום שולטת כאן במוחות. זאת אומרת, אם אתה נמצא עכשיו באתר חדשות, ואתה עכשיו שומע 400 כתבמים בדרכם לישראל, מה קרה? חילו רעדה? לאן נכנסת? 400? מה זה בכלל כתבם? תשאל את עצמך, מה זה שלחו לך 400 כתבם? אז מה עובר עליך? אתה לא רואה שכבר ממחזרים אותך? אמרו לך, תשמע, ליל הסדר לפני 3 שנים, שלא תעיז לראות את סבתא שלך, התחלואה עלתה, מתח, עצבי, זה מת, יש 30 מאושפזים פה, 40 מאושפזים פה, מדדים, יושבת לך יונית טדי ויונית שמדי, לא משנה כל מיני שמות. הלו, מתח נוסף, הנה רן, אתה מבין? מתח נוסף, זה בדיוק, תקשיבו, קרו את המילים, רמת התחלואה עולה.
יש יותר זה, אותו דבר. רק עכשיו רמת התחלואה הפכה להיות מתח נוסף בדרכו לישראל. ארץ אשר עיני אלוקיך בא מראשית שנה ועד אחריתה. תגידו, אתם עושים צחוק? מי אלה כל אלה? תפסיקו כבר. הפחד, השליטה. ברגע שאתה מפחד, הצד השני שולט בך. השתיקה שלך היא גם כן פחד. כי למה? אתה נותן לדברים לקרות. הרי פרסמו בשבוע האחרון שניים או שלושה סרטונים שרצים הרבה. מה כתוב בהם? מה יש בסרטונים האלה? מראים לך, מצלמים לך בתוך בתי המחלות, שמירה, חיילים, משטרה, לפחות 10 שומרים. על מי הם שומרים? על מחבל שעכשיו רצח מישהו מאחינו. יכול להיות ילד, יכול להיות 10 ילדים. המחבל, במקום וידוי הריגה, עריפת הראש ותליית הראש, אם בלי הגופה, באמצע הרחוב, תקשיבו מה שקורה פה, שהשלטון הארור שלכם, שלנו, עושה לך כל דקה ודקה, ובעצם זה שאתה או את שותקים, השתיקה שלך, אתה עכשיו החייל ששומר על המחבל. השתיקה שלך. מה מראים לך? 10 שומרים, מסכן בא איזה אבא שהבת שלו נהרגה או נפצעה, לא זוכר, לא משנה, זה לא הקטע. צריך והוא אומר, הוא רק נכנס שם, קופצים עליו 10 שוטרים, שהוא לא יצעק על המחבל. תגידו, זה כבר לא טרפת. זה הטרפת, זה שהם עושים את זה, זה כבר עניין אחר. תגידו, הרי כתוב, הקם להורגך, השכם להורגו. איזה מין צבא זה, שיודע שיש לאיראנים כתב"מים שהוא מאוים בהם, ולא הלך והשמיד אותם שבוע, חודש, שנה לפני. איזה מין צבא זה? זה לא צבא. זה חלק ממערכת הסדר החולני שרוצה להראות לך שהעולם הפוך. שמים לך חיילות, תצפיתניות, מורידים את הזה. למה? כי כל הגברים נהיו קוקסינלים, כולם הולכים יד ביד, תפסו איזה זוג גברים באמצע עזה, הולכים יד ביד. אתם קולטים איזה צבא חי פה? זה צבא של הסדר החולני החדש, שבו לוקחים חיילת שהתורה אומרת, אסור לה להחזיק נשק, אסור לה לצאת מהבית בכלל. זאת אומרת, אם אתה מסתכל בתורת ישראל, עבדו פה את הכל. עכשיו, זה שעבדו, זאת עובדה. אבל אתה, שיש לך תורת ישראל, או את, למה אתה לא קם וצועק? למה אתה לא קם ומוחה? אז אתה יודע מה, תגיד, אני חלש, אני לא... אז למה לא תרמת עד היום? יש פה אחד שעושה לך את העבודה, מסכן את החיים שלו. למה לא לקחת, שמת לו 10,000, אבל לא תמותי, תגיד במקומי, בשמיים, מה אני חושב שלך שאתה צעקת? אני מדבר לך ואליך ואליך, אבל עכשיו זזנו שלב בתוך הסדר החולני. עשו לכם את זה בליל סדר, לפני 2 ו-3. שכחתם אולי, הזיכרון התגמד. הלכת ברחוב בלי מסכה, קפצו עליך 8 רולות עם כולם מצוידים בעלות, בנשקים. איך העזת לצאת לרחוב בלי הסמל של הסדר החולני החדש? זאת אומרת, זה הרבה יותר מפחיד מהכתב"מים, החיילים האלה שזרקו רימונים על ילדה חרדית ששתתה ברד ובאו והבהילו אותה. זה פי 1,000 יותר מפחיד. מפחיד את מי שמפחיד. את מי שרואה, זה לא מפחיד, הכתב"ם עכשיו מפחיד אותך? יורם שקד, השופט הגנב שגונב מיליונים כל יום והורג ילדים ומשפחות, לא מפחיד אותך שיש פה את דוד לאו, השקרן עם המנשקים לו את התוכס ואת הרגליים? הבן אדם אומר לך, אני אילומינט, אני גנב, אני זה, והוא ברבנות, לא אוכלים את הכשרות שלהם. החרדים לא אוכלים כשרות של רבנות והוא ראש הרבנות. הרב הראשי לסבתא שלו. זו מדינה או מדידה שהחליטה להרוס את עצמה בעצמה.
אז עכשיו שתבינו, מה יותר מפחיד, הכתבם של איראן, או שהכתבם של איראן בא לעורר אותך על כל היצורים שחיים פה? כי הפחד האמיתי שלנו הוא מאנשים שפה, מהראש ממשלה וכל אלה שתחתיו, כולל ימין, כולל שמאל, שמעולם לא היו פה. זאת אומרת, כל האופוזיציות האלה, אלו אותם אנשים שרוצים במותך על באמת, אבל הם רוצים להביא לקדוש ברוך הוא, להראות לו, תשמע, שיר ודוד ורונן מפחד, אז הוא לא מאמין בך, זה בדיוק את הקטרוג של אמן. הוא אומר, תגיד, מה שווה לך, בא למלך ולכי הלכים, מה שווה לך להחזיק פחדנים? מה שווה לך להחזיק אנשים שבכלל לא מתייחסים אליך? הורדת אותם לעולם, תהיו הגיבורים, תבוא עם תורה, תבצעו את התורה, תקימו כל רגע ורגע צעקה, מי יכול עליכם? מי יכול עליך? אם אתה שומר את התורה, הקדוש ברוך הוא תן לך הבטחה. אתה אחד מניס אלף, אחד. שניים 10,000. אז ממה אתה מפחד? רק התפילים שיש לך בראש והכוח הרוחני שלך, אף אחד לא יכול להתקרב אליך. ברגע, בכל הגלויות שלנו, ברגע שהתחלנו למכור את האחים שלנו, ברגע שמכרו את יוסף, ברגע שאתה מוכרים אותך, וכולם מוכרים פה אחד את השני, בלשון הרע, בדיבור לא נכון, בכל, זה בדיוק המצורה שאנחנו מדברים עליו. מה זה מצורה? מוציא שם רע. זאת אומרת, זה הדבר הראשון. זאת אומרת, ברגע שאנשים פה מדברים לשון הרע, רכילות, סיפורי אלף לילה, זה האויב האמיתי. זאת אומרת, כל אלה מולידים לך כתבמים, את הביבי הזה, היית מקבל מלך כמו חזקיה, כמו דוד המלך, אם היית באמת הולך בדרך דוד המלך. אבל אתה לא, אז מה אתה רוצה? מה את רוצה בדיוק? אז עכשיו תתאפס, יש לך עכשיו שעות להתאפס. הנה מתחיל. מניסן יגאלו, בניסן יגאלים, לא בזה שהולכים לרבבות ולרבנים ושומעים שטויות של כל מיני כאלה, שהכל, אני אומר לכם, כל הרשת הזאת מפוצצת כשמה כן היא. ברשת מלכודת. אני לא מאמין לאף שדרן, לאף רב, לאף אחד בכל הרשת הזאת. כולם ממומנים על ידי הממסד, מוחזקים על ידי הממסד, לא יעזור לכם כלום. יש פה אולי אחד, אולי שניים של אמת. כל השאר זה כלום עם שום דבר. ואתם נמצאים עם אחד מהם. אני לא פה סתם. אנחנו עושים שליחות. וכדאי מאוד שמי שנמצא יבין ויצטרף לאותה שליחות. אין לכם על מי להישען, תזכרו, זה לא פתגם, זה לא שום דבר. כל מה שאתה יכול או את יכולה היום לעשות זה לשים מבטחך בהשם. אל תפחד מכלום, אל תפחדו מכלום. כל האזעקות האלה, כל הכתבמים, המתחים, אלה לא הבעיה שלך. הבעיה שלך זה מהרסייך ומחריבייך, ממך יצאו. הם יוצאים מאיתנו, אבל בצד החיובי יותר, הם כרגע עושים לנו את הנזקים, אבל בסוף התהליך יצאו מכולנו. וכל אלה שהיום לא הבינו, לא מבינים, שבעצם עובדים עליכם בעיניים, עובדים על כולנו בעיניים. מה שאמרתי עכשיו, את הסיפור עם המחבל שנמצא בבית חולים, שעולה למדינה הזאת, שאני ואתה משלמים את המיסים, שיחזיקו מחבל רוצח, בתור זה לא נשמע בשום צבא בעולם. זה ההפך מהשכל, ההפך הנגדי לתורה, ואם אתה שותק, והמחבל הזה נשאר חי, אתה החיית אותו בשתיקה שלך. קום תצרח, קום תצעק, קומי תצעקי. אמרתי לך, אין לך כוח, בוא תקים כבר את האולפן הזה שאני מתחנן אליכם. אומר לכם, תוציאו חסכונות, עוד דקה כסף לא שווה כלום, ואתם לא שומעים, אז מה אני יכול לעשות? אז אנחנו שומעים את זה, 100 איש, 1,000 איש, 2,000, 10,000, 50,000, לא יודע כמה. כל השאר שותקים. זאת היא השתיקה הרוצחת. השתיקה הרוצחת. למה אתם שותקים? חבל? צריך עכשיו להטיס אותו במסוק? תגידו, השתגעתם? איפה רפול? איפה כל האנשים שהיו פה?
מורידים למחבל את הראש, בלי לשאול בכלל את הפקודה. תגידו, השתגעתם? למה עכשיו יורידו לכם את הראש? כי אתה לא צעקת על הביזיון הזה ועל העוול הגדול שנעשה מתחת השמש. אז אם אתה לא צועק ולא מדבר, אז יעשו לך את מה שלכי מי שמרחם על אכזרים. סופו שהוא עצמו יהיה אכזר לרחמנים. זאת אומרת, אותו אחד, הם לא רק מאופנטים, הם מחושפים. וההיפנוזה הזאת ניתנת להסרה. ברגע שאתה מביא אדם, אני אומר לדליה ולכל מי שלא הבין, גם מחושף וגם מאופנט, יש דרך להסיר לו את ההיפנוזה ואת הכישוף, אני יודע איך עושים את זה. אתה קודם כל מביא אותו לרמת תודעה שהוא כזה. ובאמצעות המכשירים האלה, באמצעות האינטרנט, באמצעות העניין שאתה, יש לך גישה להרבה מאוד אנשים, אתה יכול להגיד לו, בדרך של המאפנטים מדברים, מסיר לו את הכישוף, אתה מלמד אותו שהוא מאופנט, מסיר לו את ההיפנוזה הזאת, ואז הוא מתחיל לטפס על עצמו ולחזור לעצמו או לעצמה. אבל זה לא פשוט. אבל מצד שני, יש אנשים שההיפנוזה או הכישוף, בגלל שהעילה שלהם חזקה, אז הם יכולים מהר מאוד להתאפס ולחזור לעצמם. וגם אנחנו מאמינים בבורא עולם ובשליחיו, הרי אני קיבלתי שליחות, שתבינו, לבית הזה, למקום הזה, הגיע אדם שיצא מהעולם, הוא יצא מהעולם ביום שאליהו הנביא יצא מהעולם, בי"ב באב, באותה שעה בערך, זאת אומרת, באותן שעות שהוא יצא מהעולם, זה יצא בגופו, זה יצא בלי גופו, אבל לא משנה, הוא חזר ובא בגופו לבית הזה, והוא אומר לי, חיים, אתה הולך לעשות את מה שאתה הולך לעשות. אני עושה את זה מהרגע שהוא אמר. ואתם תבינו, זאת שליחות של מי שהחזיק את מפתח הגאולה. ואז, זאת אומרת, הוא אומר לך, יש דרך להציר את הכישוף. אנחנו יודעים את הדרך. אנחנו יודעים, רק צריך להגיע לתפוצה. חייבים להגיע למיליון צופים. ואז תראו איך אני משנה לכם את הכל. זה לא כחיים, אני עצמי אפסי וכלום עם שום דבר. אבל הפה שמדבר אליכם, אם אתה מבין ושומע ויודע שכל מה שאני מדבר בשיעורים האלה, קודם כל קורה, קרה וגם יקרה, וכל הדברים האלה יש בהם דברים שמזיזים ומזינים את הדעת. ולכן השם בוחן אותך, הוא שלח שליח, והוא בוחן אותך אם אתה עוזר לשליח שלו, קודם כל המבחן שלך או שלך, ואיך אתה עוזר. אמרו לך, בוא תעזור לו, הוא צריך לעשות אולפן, הוא צריך להגיע למיליון איש, זה עולה כסף. מה אמר לך, תוציא כסף, לא רצית, לא רצית, שלחת חי כפליים, שלחת שניים, שלושה אנשים שלחו כמה סכום, כל השאר אוויר עם שום דבר. אז אין להם יכולת, או אין להם רצון, או אין להם, או אין להם, או אין להם, הכל במצב האין. אז מה נשאר? זאת אומרת, עכשיו, דווקא בימים האלה, עכשיו תדעו, יכול להיות שבגלל... למרות שהקדוש ברוך הוא עושה זה לעומת זה, אני מניח שהם ימציאו תירוץ, והם יגבילו, הם יגידו, תשמע, בגלל שאתם שדרים ככה וככה, ועכשיו זה לא זמן, זה פגיעה בביטחון המנידה, וכל מיני חרטות, אז הם יורידו את האינטרנט, לפחות לאנשים מסוימים, או יורידו את האפשרות להביא את הדברים האלה. עכשיו, אני בכלל, אם את שואלת אותי, לא בטוח שיהיה פסח, אמרתי את זה כבר כמה פעמים של אנשים שפנו אליי. זאת אומרת, מה זה לא יהיה פסח? יהיה פסח בבית המקדש, בעזרת השם. זה מה שצריכים להגיד, זה מה שצריכים לשאוף. אבל תדעו, יכול להיות שהם יפגעו בתשתיות של התקשורת. אם לא יהיה לכם קו בטלפון, אל תיבעלו, הכל יזום כחלק מהעניין. אבל מצד שני זה גם פוגע בהם, אז לכן הם ככה לא יכולים להעביר את התעמולה שלהם, את ההפחדה שלהם. אז זה לעומת זה עשה השם. אז אני רק אומר שיכול להיות, למרות שזה צפי מאוד נמוך, שהם יבטלו את האינטרנט. אי אפשר לבטל כעיקרון אינטרנט, כי האינטרנט הוא יושב על חוות של מאות אלפי שרתים, וזה לא בנוי בצורה שאפשר לחבות אותו.
יכולים להגביל את הטלפונים הסלולריים או אמצעים גישה לאינטרנט. זאת אומרת, זה לא, אני אומר שלא יהיה פסח, יהיה פסח, חס וחלילה, אני רק אומר שזה בערבון מוגבל, כל איכשהו יהיה הפסח, אבל תראו, כבר עברתם את זה, לא עברתם את זה לפני שנתיים, שלוש, בבידודים, היה סגר, לא יכולתם לצאת מהבית, שכחתם, זה גם לא היה פסח, אז אותו הדבר. נגידו לכם, יש הזקות באמצע פסח, האיראנים, החיראנים, הכל. אבל תדעו לכם שהאויב האמיתי במלחמה אמיתית שהם מביימים, זה בכלל לא הכתבאמים. טוב, נוריד סיגנל, נוריד מה שצריך. ברוך אתה, אדוני מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. כל אלו, כמו שרן כותב, הכל הפחדה. גל כתבאמים, גל כתבאמים. אז הנה הגל, אתם זוכרים את הגל התחלואה? שכחתם על הגל? אנחנו נמצאים ב... ותדעו, יש בתהילים פסוק שאומר, גליך ומשפריך עליי עברו. מי שפעם היה בים, או שמכיר את הים, שיבוא הגל הכי גדול. כל מה שאתה צריך לעשות זה לצלול מתחתיו. אתה צולל מטר שתיים מתחתיו, הגל עובר מעליך. ממשיך לאן שהוא ממשיך, ויש לו כוח עצום, יכול לפרק מי שלא ירד, הגל יכול להעיף אותו, לפרק אותו, לפגוע בו. גל עם עוצמה זה גל מביא. אבל אם אתה יורד למטה, אז אתה אומר, גליך ובשבריך מעליי עברו, עליי עברו. בפסח בעזרת השם, באמת שבבית המקדש הגיע הזמן. אבל תראו, קודם כל אמרתי לכם, הסימנים האמיתיים, מה לעשות כדי לחזור להתפלל? מה, להתפלל? מה יש? לא הבנתי את השאלה. תסביר, שתסביר אותי אותה. אני לא מבין את השאלה. אם מתרופף לה משהו באמונה, אז בדרך כלל זה כשאוכלים משהו לא טוב, משהו לא כשר. אז זאת אומרת שתעבור, שלא תאכל בשר, או יאכל, לא משנה, בתקופה הזאת. כי כשאוכלים בשר במקומות שהם לא 100% כשרים, אפילו שיש להם תעודת כשרות, זה מטמטם את הנפש, זה גורם להתערערות הזאת, לרפרוף הזה, זה בדרך כלל בא מצד האוכל. אז לא יקרה כלום אם היא תאכל רק דברים ותברך עליהם, דברים כאילו שהם לא, זאת אומרת, יכול להיות פחמימות למיניהם, או פירות, ירקות, ולא לגוע בבשר כמה שבועות, אז בעצם היא יחזור לכוח של האמונה, כי מה שמרופף זה טמטם את הנפש שבאה מאוכל טמא, או אוכל שמה היא טומאה? היא אטימה. זאת אומרת, אותיות של אטום או אטימה, של טומאה, שזה אטומה. למה? מה זה אטום? אטום זה סגור. אז היא טבעונית. אז תראו, אתה מבין, זה גם פה בא גם נגדה. כי אם היא טבעונית, אז דווקא חוסר הבשר, זאת אומרת שבשר כשר, הוא יוצר, כי מבחינת שמיים, יש מצוות בתורה שמחייבים אותך לפחות בפסח לאכול צלי בשר על האש. תורה, לא טבעונות, שום דבר. אם היא לא אוכלת, היא קודם כל לא ממלא מצווה מהתורה. ואם היא לא מלאה מצווה מהתורה, אז יש לה חסר במצוות, ויכול להיות שזו המצווה הכי חשובה להינצל, כי בדיוק היא באה ביום שיצאים בה ממצרים, במכת בכורות, זאת אומרת, חייבים לאכול את הבשר צהלי. זאת אומרת, עכשיו, אבל רק לאכול בשר כשר, כמובן. אז אמרנו, אם היא טבעונית, זאת התשובה, אז דווקא החוסר בשר,
הוא בעצם שעושה לה, זאת אומרת, זה בשתי המקומות, אם היא אוכלת בשר כשר למאדרין, אז היא תקן לה את הפגם של החוסר. חוץ מזה, התחזקות באמונה, בדרך כלל באה מתוך איזושהי מחשבה, אם היא, הרי זה חוסר שמחה. זאת אומרת, כי החוסר שמחה, היא בעצם, הרי מה זה אותיות בשמחה? זה אותיות במחשבה. ואם אתה, אין לך שמחה, אז אין לך מחשבה. זאת אומרת, אז בעצם פה מגיע את אותה התרופפות שעליה אתה כותב, היא כותבת. עכשיו, תגיד לה שהיה נכון שהייתה עולה להר ציון, כי בהר ציון, מי שזוכה להגיע לשם, נפתחות לו בשפה שלהם הצ'קרות, נפתחות לו היחידות צינור, צינור זה אותיות רצון ואותיות נוצר. הצינורות נפתחות לו ברגע שהוא בהר ציון. למה? מה יש בהר ציון? לא רואים כלום. הנפש, הנשמה, מרגישה צינורות שמורידים לכוחות. הכוחות האלה, הם משתמשים בה אחר כך מזה שלא מפחדים, או מזה שיותר מתפללים, או יותר מתחזקים. זה יודע לעשות. כל הכבוד לתורה שלו, חבריי הבעלי חיים. קודם כל, אני לא ידעתי שיש לה חברה תרנגול, או חבר תרנגולת. עכשיו, היא תגידי לה שהחברים שלה יודו לה מאוד אם היא תאכל אותם, כי לשם כך הם נוצרו. למה לשם כך הם נוצרו? כלב, שזה יכול להיות החבר טוב של אדם, לא נוגעים בו, להפך. אוהבים אותו, מגדלים אותו, לא בתוך הבית. אותו דבר, כל שאר החיות הטמאות. אבל כבשה, פרה, היא לא יכולה להיות חברה שלה. לא תרנגולת, לא כבשה, לא פרה. אין מה לעשות, אלו שלושת הדברים שאנשים אוכלים. שלושת הדברים האלה נוצרו מלכתחילה, הם לא היו נוצרים בעולם, אלו לא לאכילה. וגמר התיקון שלהם, כמובן שצריך לנהוג בהם כמו שנוהגים באדם. גמר התיקון של השחיטה, אפילו שזה מפחיד את החיה, היא פה מודה לזה ששחט אותה כשרה, שחיטה כשרה. אחר כך, אותה נפש שמגולגלת בתוך הפרה, כדאי שהיא תלמד את ה... אני אומר את זה לכולם בסך הכל, אבל צריכים להבין, במיוחד עכשיו בחודש ניסן, בו כל המעבר בין הגלגולים, גם פרח שקוטפים הוא צורח מכאב כי קטעת לו את התדר. אם שמת אותו במקום שבירכת עליו, ועל הריח שלו לפחות, ושמת אותו, אז הוא עשה את המטרה שלו. או שלקחת אותו בהציץ עם כל זה, ואז הוא כמל בזמן שהוא גמר. אבל כשאתה או את מבינים שבין דומם לצומח, בין חי למדבר, זה שלבים בגלגול שהשם ברא, ואין דבר כזה להגיד עם כל הכבוד לתורה. זה כפירה ממש, ולכן היא לא יכולה להתפלל, תגיד לה. כי למה? מה זה עם כל הכבוד לתורה? התורה אומרת לך, יש את אברהם אביך, קח את הבן שלך, אחרי שהיית 90 שנה, עקר בלי ילד אחד והתחננת, התפללת אתה ואשתך, בוקר, בוקר רוצה ילד. בגיל 100 קיבלת ילד. לא עובר כמה שנים, הוא אומר לך, קח את הבן הזה, תעלה לי אותו לעולם. אז מה תגידי לתורה, עם כל הכבוד לחבורי עולם שהבאת אותי לעולם, והבאת תורה, אתה תגיד לבורי עולם, מה פתאום אתה נותן לי לשחוט את הילד שלי? אברהם, לא רק שהוא לא שאל, הוא השכים בבוקר. אם את זרע אברהם, אז את לא תגידי את המילה הזאת שמציסה ומעצבנת, ויכולה להביא לך כתבם לראש. למה? מה זה עם כל הכבוד לתורה? פה את נבחנת. מה זה הדבר הזה, עם כל הכבוד לתורה? מה זה, כל הכבוד? לא, אין עם כל הכבוד. כל הכבוד הוא לתורה. מה שהיא כתבה שם, זה בורא עולם כתב באבן הגשמית ובאותיות הרוחניות. הוא חיבר בין הרוח לחומר וכתב לך במצווה. במצווה, אתה מצווה, אין לך זמן לחשוב, אין לך זמן לסרב.
יש לך רק את זכות הבחירה, להיות יהודי או לא להיות יהודי. את לא רוצה להיות יהודייה? תגידי, עם כל הכבוד לתורה. רוצה להיות יהודייה כשרה, שתישמר ותישאר ותחיה חיי נצח? לא תכתוב שטויות כאלה. תגידי, אני עכשיו עושה תשובה, הרגע על מה השטות הזאת שכתבתי פה, למה? כי זה מציס. זה מציס לא אותי. בורא עולם, אני רק פה מגיב. התורה כתבה, תאכל ממנו צלי בערב פסח, אז אתה תאכל, אתה לא שואלים אותך אם אתה רוצה או לא. אם אתה טבעוני אותה ליד, לא שואלים אותך. הוא אומר לך גם איך לאכול אותו. והוא כותב לך, לא תחמם לי אותו בסיר מרק. לא תעשה לי אותו באפייה. תצלה אותו. כי יש בתוך הכבשה הזאת, או בתוך הפרה גלגול של נפש, שברגע שחילצת אותה, תיקנת את העולם אם לא הבנתם. התיקון הוא גם של אותה נפש שהייתה לפני שנה או לפני 10 שנים, בן אדם שהתגלגל בפרה ומחכה לצאת לתיקון שלו. אז זה, תבינו מה ההבדל, למה היא לא מסוגלת להתפלל. אתה מבין את זה? תעביר לה את זה, היא לא שמעה. כי זה אסור להגיד דברים כאלה, וזה באמת להתנגש חזיתית בבורא עולם, עם כל הכבוד לתורה, זה כפירה. אז תגיד, עם כל הכבוד לתורה, אני רוצה לרצוח. אפילו שכתבת לא לרצוח, אז ממה אני מפחדת? אני רוצה, אוהבת לרצוח, אבל אני לא אוהבת לרצוח. אני לא יכולה לרצוח כי יש חוק של המנידה, או החוק הבינלאומי אוסר עליי לרצוח. אז זאת אומרת, זה על אותו משקל. בקיצור, אז אני רואה שאנשים פה חיים בלילה. רגע. טוב. בקיצור, צריך לראות מה קרה פה. אני פשוט פה במכשיר השני. רגע. טוב. אז משהו קרה פה, רגע. אז טוב, אז הדברים צריכים להיות ברורים. כל מי שצופה, צופה, צפתה, וזה פשוט התנתק. הזמן הקרוב, השעות הקרובות, הימים הקרובים, הולכים להיות מעניינים. לאן זה יתפתח? איך זה יתפתח? אני יכול להגיד לכם 3 תסריטים שהם חשבו עליהם, אני אגיד אותם בקול. המתקפה הזאת הרי לא תעבור בשלום. עכשיו, תסריטים. עד עכשיו הצבא חי כאימפוטנט, לא מגיב. אנגליה מפילה לו את הכתב"מים, הירדנים מפילים לו את הכתב"מים, והוא על מי מנוחות, יושב פה עכשיו הביוב, ראש הממשלה, אצל החבר שלו סמ"ם, במקלט אטומי. כבר פרסמו לכם את זה, כי לראות אם אתם ערניים למצב. אז אני אגיד לכם מה התסריטים. אמרתי אותם בעבר, ואם אתם רוצים לדעת לאן זה מתפתח ובאיזה קצב, אז אמרתי, תזכרו. הדבר הראשון זה שבעצם ייפגע פה היחולה לקבר של יוסף, ומשם בשכם צריך להתחיל הצד הרוחני. בינתיים עוד לא ראיתי שבשכם יש הרבה בלגן, אז לכן עדיין זה לא הגיע לעוצמה. הדבר השני שהם מתכננים זה לפגוע באל-אקצא, שזה הקדוש ברוך הוא רוצה להעיף את הכיפה הזאת מהחיים שלנו, אז באיזושהי דרך הם יפגעו בה. הפגיעה באל-אקצא, זה לא משנה אם תגידו זה בטעות, לא בטעות, היא בעצם תיצור את המרד הישמעאלי שהם מתכננים, אבל תדעו, הגמרא כותבת, בין המלחמה הזאת שבסוף תיפתח, כביכול בגלל ישראל, אז אדום יילחם בישמעאל,
ובסופו של דבר אדום ינצח אותו. לפי הגמרא, ככה הגמרא פוסקת, שהניצחון על ישמעאל הוא בעצם, אז הרבה דברים פה השתנו, אבל זה הכל לטובה, כי זה כבר יצא משליטתם של האילומינצים. כרגע האילומינצים שולטים. ברגע שזה יצא להם מהשליטה, ואז הקדוש ברוך הוא יעשה מה שהוא עשה עם נמרוד, יבוא לבלול את שפתם, שלא יבינו את השפה אחד של השני, ויעשה את זה בצורה של היום. אז הדברים האלה, הסימנים, עכשיו תראו, יש הצרות או הבעיות שמחכים פה לעם ישראל, הם דווקא לא מהאיראנים, אלא מכמה מקורות אחרים. הראשון זה קודם כל אלה שמחזיקים בשלטון, שהם בעצם מוכרים אותך ומכרו אותך וימכרו אותך בעתיד, אם לא תתעורר. זה אחד. שתיים, העניין שהתשובה הפנימית של עם ישראל, בכוח האחדות של הצרה שנופלת עליהם, היא בעצם זאת שתתה את הכף להצלתם. אז יכול להיות שתהיה פה צרה גדולה, ויהיה פה הרבה באמת נזקים, שממנה עצם התשובה ועצם ההתאחדות של הרבה אנשים, בעצם תביא לאותם אנשים שישארו את הגאולה. הדבר השלישי, אמרנו שמסגד האלקציה הזה, פשוט מישהו יוריד אותו בצורה יזומה, בשביל לעורר את המלחמה העולמית על ישראל של ישמעאל. דבר נוסף, ערביי ישראל. ערביי ישראל שנמצאים בתוכנו, זה בעצם הגייס החמישי, שהוא בעצם יקום וינסה לתפוס טרמפ, הוא ינסה להוציא את הנשקים שהוא הצבא, או מי שהשב"כ סיפק לו עד היום, ועם זה הוא יקום להתנגח, ואז פה בעצם תהיה מלחמה פנימית, בין, כמו שהיה פעם. אני מקווה שלא נגיע לשלב הזה. דבר נוסף הוא שבעצם החזיתות ייפתחו מירדן, ממצרים, מסוריה, ויחד עם צפון קוריאה, ויחד עם כל מיני כאלה וסינים, שבעצם יעוררו מלחמה על הים, מלחמה גדולה, והיא תצא משליטה. ברגע שהיא תצא משליטה, אז זה בא בעצם לטובת כולנו. אז אולי תהיה תקופה של קצת לחץ, תקופה של חוסרים, אבל הקדוש ברוך הוא בצד שלך, אתה חלק ממנו. אז מה יש לך לפחד? מה יש לך לעמוד בכלל במחשבות? אז אני פה מציע, בטח בשעות הקרובות יתחילו האזעקות, לא להיבהל, לא להיבהל, לא לפחד. הכל תחת שליטה של בורא עולם. הוא רוצה רק לעורר אותנו, זה הכל. אז אנחנו תלכו לישון, גם אם יהיה אזעקות, לא לקום בפחד, לא להלחיץ את הילדים, לא שום דבר. הכל, בעזרת השם, יהיה תחת שמירה ותחת הרעיון של הביטחון שלך בבורא עולם. לכן אני אומר, חוזר ואומר, אם יש אזעקות ויש פיצוצים, לא להיבהל, אבל אם יש, אתם שומעים בומים חזקים ועדף, זאת אומרת שזה נחיתה של טיל, אבל לא מאמין שזה יקרה, אבל אם זה יקרה, אז ללכת לחדר מדרגות או לרדת למטה, כמו שאמרתי קודם. כן, אני חושב שגם עדיף לישון והכל. אין לכם מה לפחד. השם ישמור את כולכם. באמת, תיקחו את הכל בפרופורציות. אם יהיה משהו לעדכן, אני אעלה שידור גם בתוך השעות הקרובות, ויעדכן אתכם מדברים שאנחנו מקבלים בסך הכל הכללי. השם ישמור את כולם, שיהיה לילה טוב ומבורך. לך להתפלל בנץ הכי חכם, הכי טוב. תתקבלנה ברצון כל התפילות. השם ישמור את כולכם, בלי חרדות, בלי פחד, הכל בעזרת השם. השם שומר, לא לפחד. לילה טוב לכולם.